הילדה הזאת הביאה עוגה לזבלן, ואחרי 6 חודשים הוא עשה משהו שהיא ממש לא ציפתה לו. בוקר טוב משפחת הזוטים, שיהיה לכם יום מדהים בבעלים מטורפים. מזכיר לכם, ביום שני הקרוב אני הולך לצבוע את השיער שלי לצבע שאתם תחליטו, וממש עכשיו עלה סקר לטאב קהילה וגם לעמוד אינסטגרם שלי, שבו אתם תחליטו לאיזה צבע אני אצבע את השיער, אני אשחל את התוצאות ונראה מה יצא. אני גם אצא לנו שם ולוג ואתעד לכם את כל התהליך, והוא יעלה ביום שלישי או רביעי, אם לא יהיה לבלוג הזה מיליון צפיות, אני ארוג אתכם. בנוסף אני מזכיר לכם שיש הגרלה מטורפת על שתי סוויט בוקסים כאלה, וכל מה שצריך לעשות כדי לזכות זה פשוט להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, וגם לעקוב אחרי באינסטגרם שלכם ולהגיב פה למטה למה דווקא אתם צריכים לזכות. 2 מכם יזכו בזה בשבוע הבא. הצופר שלנו היום הולך לטליה. טליה, תודה רבה שהפעלת פעמון ונרשמת לערוץ הזה, בואו נראה מי יקבל אותו בשבוע הבא. אוהב אתכם, ובואו נתחיל בסיפור המטורף שהכנתי לכם להיום. תכירו את ברוקלין, ילדה בת 3 שהייתה נורא נורא תמימה, ובגלל הגיל שלה היא פשוט אהבה את כל האנשים בעולם. לא היה אכפת לה אם מכירה אותם או לא מכירה אותם, ונוצר מצב שהיא אהבה פשוט להכיר אנשים זרים. אמא של ברוקלין, שקראו לה טרייסי, ידעה על זה, אבל היא לא יחסה לזה חשיבות. לא אכפת לה שהיא מכירה אנשים זרים ומדברת עם אנשים שהיא לא מכירה. אבל אז הגיע היום הנורא הזה, שבו היא חיפשה את ברוקלין בכל הבית, ופשוט לא מצאה אותה. היא עלתה לחפש אותה בחדר שלה, ואז היא קלטה מהזווית של החלון את הבת שלה, הולכת על השביל במדרכה, לכיוון מסעית. ואז היא קולטת שמישהו במסעית יוצא ומתחיל לדבר איתה. באותו הרגע היא פשוט התחילה לדפוק ריצה מטורפת לכיוון הכניסה של הבית. בזמן שהיא רצה אליה, היא הרגישה כאילו היא רצה עכשיו שעות, למרות שבפועל זה לקח לה רק כמה דקות. ולמזלה, היא הספיקה להגיע בול בזמן שהבת שלה הגיעה לצד של הנהג של המסעית והתחילה לדבר עם מישהו. טרייסי הרימה את המבט שלה למעלה לראות עם מי הבת שלה מדברת, ואז היא ראתה חיוך גדול, וזה היה דלבר דובסון. הוא עבד כנהג במסעית שאספה את ההשפעה של הרחוב שלהם. דלבר היה כל כך נחמד לברוקלין, והיא פשוט התאהבה בו. טרייסי הסבירה לה שזה מסוכן לגשת ולדבר עם זרים, אבל ברוקלין לא ויתרה על זה, וכל יום חמישי היא הייתה עומדת בחלון ומחכה בהתרגשות לרגע של דלבר יגיע עם המסעית שלו לבית שלהם, רק כדי לעשות לו שלום מהחלון של הבית. באחד מהימי חמישי האלה, ברוקלין החליטה שבאה לפגוש אותו פנים מול פנים, כי זה היה היום הולדת שלה. כבר היה השעה 7:30 והוא לא הגיע, וברוקלין התחילה ללחץ קצת, ואז היא שמעה את הרע של המסעית שלו, היא דפקה ריצה מטורפת למטבח, לקחה את אחת העוגות שאמא שלה הכינה לה למולדת ורצה לכיוון של דלמר. היא הביאה לו את העוגה וקפצה עליו וחיבקה אותו חזק. תבינו, ילדה בת 3 במולדת שלה החליטה להביא למישהו עוגה. דלבר היה פשוט בשוק באותו רגע שהילדה הזאת בכלל חשבה עליו במולדת שלה. היא אשכרה חשבה על האיש שאוסף זבל מהרחוב שלה. הוא נורא נורא העריך את זה והתרגש מזה נורא, והחליט שהוא חייב להחזיר לה בחזרה. אבל עד שהוא יכל להחזיר לה, לקח לו 6 חודשים. הוא החליט לעבוד קשה, לחסוך כסף, עד שהוא יוכל להוציא את התוכנית שלו לפועל. כעבור חצי שנה, שדלמר עבד קשה וחסך הרבה כסף, הוא חיכה ליום חמישי שזה היה בול המולדת שלו. והוא החליט במולדת שלו שהוא הולך להביא לברוקלין מתנה, בדיוק כמו שהיא הביאה לו במולדת שלה. הוא ידע שברוקלין חולה על הסרט פרוזן, אז הוא עבד קשה, חסך כסף, ואשתו עזרה לו להכין לה מארז ענקי עם מלא בובות ומתנות שקשורות לפרוזן. באותו הרגע שהוא הביא לה את המתנה, העיניים שלה נצצו והיא כל כך התרגשה והתחילה לבכות מרוב אושר. ככה, במשך שנתיים הם פינקו אחד את השנייה בימי הולדת שלהם. אז מה אתם חושבים על הסיפור המטורף הזה? תבינו, ילדה בת 3, אשכרה, לא היה אכפת לה שזה מישהו שעובד בתור זבלן, בתור איש זבל, שדרך אגב זו עבודה נורא נורא חשובה וכל עבודה מכבדת את הבעלים שלה, והיא אשכרה הביאה לו מתנה במולדת שלה. זה רק אומר משהו אחד, שלא צריך לשפוט בן אדם על שום דבר. אז איך אני אומר לכם בטיקטוק? תפיצו רק אהבת חינם. אם ראיתם בסרטון הזה עד הסוף, תגיבו לי פה למטה, זברה כתומה. אוהב אתכם וניפגש בשבוע הבא בעוד סיפור מטורף. וואו!